كان كمان كيف مستقبل كان خامش لوري تيدان وشيفة نشيفة ما بوتا بتخوتا كان شيفة نشيفة שפה לעצור, לשים על הכיף ולדחוף, לדחוף, רחוק קדימה. לשאוף, לספור, לשחרר, לחץ. יופי, כל הכבוד. יופי, מצוין. ידיים קדימה, בסוף בין הדרכיים כרוך הפאגן, ידיים קדימה, מצח למזרן, אגן נשאר, רגע, אגן נשאר על הדרכיים. לפתוח את הכסה, בכיוון הרצפה. שאיפה לעצור, נשיפה לשלב אצבעות, לגלגל בעונות וגפות רגליים ביחד, דולפין, ראש לא נוגע ברצפה. להוריד ברכיים ונוחת עובה לנוח. בשאיפה לעלות. לשבת בצד שמאל. שאיפה לחזור ונשפה בצד ימין.